מורה חדש מביא איתו ציפיות חדשות בכל הקשור לקריירה, מה שמחייב את החברות להתחרות אחר עובדים מוכשרים. הגענו לקריאה האקדמית אונו כדי לשמוע על ההתמחות במשאבי אנוש ולמי מתאימה. מושג משאב אנושי הוא יחסית צעיר. היום מדברים על משאב אנושי, מדברים על הון אנושי, מדברים על הון ארגוני. האדם הוא הסיפור המרכזי. זה נכון שיש רובוטים שעושים הרבה מאוד דברים, אבל ישראל שהיא סטארט-אפ ניישן, מה הסיפור, מה המשאב שיש לנו? זה המוח. איך אתה מביא את המשאב הזה לגייס את האנשים אליך, ואיך אתה משמר אותו? מנהלי משאבי אנוש הם שותף אסטרטגי לתהליך הזה, כי האופן שבו אני מגייס את האנשים ומשמר את האנשים, זה תורה שצריך לדעת אותה. תוכנית שלנו שבנינו אותה היא תוכנית יחסית חדשה שאין עוד כמוה בארץ, בקריירה האקדמית אונו. כל מי שרוצה, רוצה להתפתח בקריירה של משאבי אנוש, שזה מתפקידים זוטרים עד לתפקיד של סמנכ"ל ומנכ"ל, והכל מי שעוסק בניהול, ההתמחות הזאת במשאבי אנוש נותנת הרבה מאוד כלים, כי בתהליך הגיוס והשימור של עובדים, מנהלים משתתפים. התוכנית שלנו בקריית אונו היא בערב, מה שמאפשר לסטודנטים לעבוד במהלך היום. תמורה אחרי זה היא מאוד מאוד גדולה ומשמעותית, ואנחנו יכולים לראות את הבוגרים שלנו משתלבים בקומות כמו משרדי ראש הממשלה, התעשייה האווירית, בנקים גדולים, חברות הייטק. יש לנו שיתוף פעולה אסטרטגי עם שתי חברות מובילות בארץ. האחת זה אדם מילו, שזה החברה מספר 1-2 בכל הנושא של איתור. הם מלמדים אצלנו בתואר וגם נותנים תעודות הסמכה בשיתוף איתנו. החברה השנייה זה לוטם. לוטם זה החברה הכי גדולה בארץ בי פאר מכל אחת אחרת בתחום של ניהול ופיתוח הדרכה. גם הם בשיתוף פעולה אסטרטגי איתנו. החברות האלה עובדות היום בשטח. הן חייבות להיות הכי אפדייטד, הכי מעודכנות, אחרת לא יעבדו איתם. ואת זה הם מביאים לנו לתוך הכיתה, מה שהופך את הסטודנטים שלנו לגם כאלה שמחזיקים בכלים של היום ומחר ולא של אתמול ושלשום. אין אף תוכנית שנותנת כלים כמו שאנחנו נותנים בקריירה האקדמית אונו בהתמחות משאבי אנוש, כי אצלנו כל מי שמסיים את התוכנית של משאבי אנוש יודע לדבר את השפה הארגונית, ולכן כשהוא מדבר עם הקולגות שלו, הוא מבין על מה אנחנו, על מה הם מדברים. התוכנית הזאת משדרגת אותה משמעותית במקצוע. 75% מהתוכנית זה קורסים שעוסקים במשאבי אנוש, והדבר השלישי זה היישומיות והרלוונטיות, והדבר הרביעי, השירות אצלנו הוא דגל.